קהל קדוש ונכבד, אני שמח עוד פעם לבוא ולהעניק קצת ממה שהשם חנן אותי לשמוע מהצדיקים. אני אספר סיפור שהיה במלון בנירוונה, שהיינו מהרבה בוביש לטיפולים ברגליים שלו, ידוע, היה משותק. והרב שלום ארוש באותו זמן גם התארח במלון עם אשתו הצדיקה הרבנית. והרב שלום רצה לשמש אותו. 3 ימים ראשונים הרבנית גם רצתה לשמש אותו, אני לא אשכח את זה, רצתה אפילו להרים לו את המזוודות. הוא לא התייחס לאף אחד, לא דיבר מילה. הגענו לארוחת בוקר במלון, בערך קרוב ל-800 איש במלון, ואני מגיש לרב את האוכל, הרב אהרון שטרן איתי וניסים כהן, אחרי טיפול שעשינו באנו לארוחת בוקר. ואז אני מגיש לו לאכול, פתאום הוא מסתכל עליי, 800 איש בחדר אוכל. הוא אומר לי, מה אתה מסתכל לי בצלחת? צועק. יא שמן! אין לך כוח לנשום, הוא אומר לי מרוב שאתה אוכל. עוד לא אכלנו כלום, עוד לא הגשנו. והוא זורק את הכיסא אחורה, כמעט נפל אחורה. רציתי לקבור את עצמי באדמה, רבותיי, מעיד הנעלי שמיים וארץ. אמרתי, תקבור האדמה את פי עכשיו, השם תעשה לי חסד, תפתח את האדמה מהבושה שלי. רבותיי, כמו שאני מספר לכם, כך היה. עלינו לחדר ואני כולי עוד לא יודע מה קורה איתי. הוא אומר לי, אברהם, שב פה על המיטה. הוא אומר לי, אברהם, אל תכעס עליי, אל תכעס עליי. טלפון, אני מקבל טלפון, אשתי על הקו. מה קרה לבעלה? מה? היא אומרת לי, אברהם, רות עכשיו חצתה את הכביש ברחוב הזית ליד הבית, יש תחנת אוטובוס שם. והאוטובוס עצר 2 מילימטר ממנה, והיה לה נס. לא יודעים איך. הוא ראה, זה לא סתם, לצעוק על בן אדם, לבייש אותו. הוא אומר לי, אברהם, תשאל לידי, איך שנרדמתי, אני חולם, הוא מביא לי תפילין כאלה גדולות, אני מנשק את התפילין. והוא מרים אותי ככה למעלה, אנחנו רואים מחלו של משיח, הוא יושב על הכיסא שם. ידוע, הרב מרדכי גרוס, שליטה, הוא למד עם הרב קרוב ל-20 שנה. והרב מרדכי גרוס, הוא כותב שם בהסכמות, שכל רז נועה ניסלה, שהרב הזה חד ודע, אוצר בלום של קבלה, מצנע לכת, כמסתר פנים, נחבא אל הכלים, כל הזמן היה נוסק לשמיים, מאיר את עיני המקובלים בקבלה ובתורה, ולוחת למטה כאילו תולעת, ככה כותב הרב איינשטיין. וברגע אחד מתרומם ונוסק אל על, ומאיר את כל העולם בתורתו, ולרגע אחד הוא עושה את עצמו תולעת, כמדומני שחושב אותי לרבו, ואני תלמידו. הוא אומר זקן המקובלים, הרב משה ירמשטוק. יש הרבה סיפורים, אני אביא את הכתבים שביניהם, שמתכתבים שם על כל מיני דברים שממש מעל הטבע. אחד המכתבים שהוא שולח לו הרב ויינשטוק לרב ליבוביץ', הוא אומר לו, ושמעתי שהרב רביקוב, הסנדלר, כתב פתק על מלחמה עתידית, שתימשך כמה ימים, ואתה נכנס ויוצא בבית של הסנדלר. אולי תודיע לי מזה, כי מדברים על זה. זה המלחמת 6 הימים. או, היה מלחמת כמדומני סיני, או 6 הימים, לא זוכר. אבל אמרו שהרב 6 הימים. הסנדלר אמר שיפתרו את זה רק אחרי זמן מסוים. הוא היה יוצא ונכנס בבתי כל גדולי ישראל. עוד לפני 20 שנה הוא בא לבקר את חכם אברהם בבית. הרב גרוס אומר עליו שהוא מזרע דוד המלך, הוא כותב בכל הספרים שלו, לכבוד דוד המלך שהנני נכדו, זקני דוד המלך. הוא אמר הרב גרוס שהוא מלכות, שהוא היה מצד בן אחרי בן, מהשורש עד דוד המלך, מצד האמא ומצד האבא. והוא היה בן דוד שני לרבי יואל מסדנר, הוא שימש את רבי יואל מסדנר מגיל 6. יש עוד הרבה סיפורים שאני בעזרת השם בהמשך, יש עוד הרבה מאוד סיפורים שלא יודע איך להתחיל. גם סיפור שהם המשיכו רפואה לרבי יואל, הוא הקרא את כל הצדיקים הנסתרים לרבי שמעון בר יוחאי, הוא כותב את זה, אני אביא את זה גם את המכתב בעזרת השם.
והמשכנו לרפואה ועוד חיים 16 שנה, ככה הוא רוצה. דברים מבהילים, דברים שלא מובנים. בשבילו רבי יואל מסטמר היה משיח הדור. הוא ממש ראוי להיות משיח הדור. רק לא זכינו. הוא בעצמו גם גדולי ישראל שהוא היה ראוי להיות משיח. בקיצור רבותיי, הזמן קצר והמלאכה מרובה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעיר לנו ויזכיר לנו דברים אמיתיים, ושלא נחטא את המטרה, אלא כל מה שנגיד יהיו דברים אמיתיים לשם שמיים, וחס ושלום לא לזוז כמלוא נימה ממה ששמעתי מהרבנים. יהי רצון, זכות הצדיקים יגן עליכם ועל כל מי ששומע אותנו ורואה אותנו. יש עניין גדול רבותיי להצטרף לערוץ הזה, כי ערוץ הזה קודש. אנחנו בעזרת השם נעשה גם אירוח, נארח פה את גדולי ישראל. הראשון שביניהם בעזרת השם יהיה רבי שלום ארוש, בקרוב, כמינו בסרטונים הבאים. הוא עכשיו נמצא בקנדה, הוא צריך לחזור, ואנחנו נארח אותו, וגם הוא היה אצל הרב שזה מורו ורבו, ככה הוא זכה להכיר אותו באותו יום בנירוונה שסיפרתי לכם. ביום השביעי הוא אומר לי, איפה שלום? איפה שלום? הוא אומר לי, אתה לא הייתי שם, שלום, איפה שלום? ראיתי את הרב שלום ארוש, הוא הרב רוצה אותך. הבאתי לו כיסא, וישב ליד הרב ליבוביץ', הוא הזיז את כולם משם, והוא דיבר עם הרב שלום ארוש בערך 20 דקות. כשאני הסתכלתי על הרב שלום, כל הזקן שלו היה מלא דמעות, לא יודע מה הוא דיבר איתו. דברים שאומרים ביחידות אין לפרסם, אבל ודאי שמאז הרב שלום לא משה ידו מידו, תלמידו המובהק, ואני מאמין באמונה שלמה שעד עכשיו יש ביניהם קשר, כמו שהרב שלום אמר שיש גזירה קשה לפני כמה שנים שהרב אבו שמעון לבטל אותה, ואז עשו תפילות ונסו לאומן ונסו לכל מיני קברות צדיקים, כל גדולי ישראל אנשים משמעיים וביטלו את הגזירה. ודאי שצדיקים מלמעלה ואנשים שרוצים להיות מרכבה לשכינה, שיתחברו ביניהם ונזכה בעזרת השם לאור הגדול של התשובה האמיתית מאהבה לכבוד בורא עולם. נזכה שיהיה בינינו אחדות. השם אוהב שלום. רש"י אומר, איפה שיש שלום יש הכל. שידע כל מי שמאזין לערוץ הזה, כל המאזינים כולם מקושרים ביחד, אנחנו אוהבים אחד את השני איפה שאנחנו נמצאים בעולם. עזרה הדדית תהיה לכל אחד ואחד, שאנחנו ביחד אין אף אחד שיכול עלינו. פה תהיה אחדות, אפילו קצת זה יהיה הרבה, כי אנחנו רוצים באמת שיהיה טוב כבר לעם ישראל, שזכות הצדיקים ישפיע עלינו להיות כולנו עבדי השם יתברך. יהי רצון שנזכה לגאולה ברחמים ונמשיך להשתמע ולהתראות לכן יהי רצון ונאמר אמן. ברוך